ואם אנחנו מדברים על הזדמנויות אש, אני רוצה להציג את המוראיין הראשון שלי בתוכנית, רועי קריב, המנכ"ל והבעלים של המרכז להוראה פרטית, שיושבים כאן, אצלנו בפארק, משלימים את האקוסיסטם האורבני שלנו. כן, גם בית ספר תיכון מעולה יש פה. רועי רואה בחוויה יום-יום את ההזדמנויות שמביא איתו הדור הבא. שלום רועי. בוקר טוב, אייל. רועי, כמי שבאמת פוגש מדי יום בני נוער, איך מזהים בעירה פנימית? איך מזהים את הדור הבא ביזמות, בנדל"ן? טוב, אז אנחנו היום בדיוק בתקופה של בעירה פנימית מאוד גדולה, כי אנחנו בדיוק בתקופה של בגרויות, בימים אלה בגרות מתמטיקה. אבל השאלה שלך, תראה, אני באמת רואה את הנוער שלנו, גם בתיכון שלנו, בתיכון הפרטי בבוקר, וגם במרכז המאוד גדול של השיעורים הפרטיים אחר הצהריים, בהשלמת בגרויות ובהכנה לפסיכומטרי, ואני באמת אגיד שהדור הנוכחי של הילדים מאוד מאוד בוער להם להצליח. זה דור אינסטנט. הוא רוצה את הדברים כמה שיותר מהר, בכמה שפחות השקעה. הוא מאוד נמשך לטרנדים ולגאדג'טים, ומכוון גבוה לאקזיטים. והרבה פעמים אנחנו, אנשי החינוך, צריכים להסביר להם שהצלחות נבנות לאורך זמן. הצלחות הן תהליך. וזה שהם רואים את ההורים שלהם מצליחים, זה לא אומר שהם, אותם הורים שלהם, לא היו להם כישלונות שם בדרך. בכלל, אני חושב שבתיכון שלנו, יש להם שעתיים בשבוע שעוסקות במנטורינג ובכישורי חיים, שבהם אנחנו עוסקים לא מעט בניתוח הצלחה. מהמם. ובשאלה האם אדם מצליח נולד ככה, או שהוא פשוט ידע ללמוד מהטעויות שבדרך. כמו גם לנתח מהי טעות. ואנחנו מסבירים להם שכישלון זה חלק מהתהליך. זה פיצ'ר בתהליך, זה לא לגמרי, באג. לגמרי, זה כל כך חשוב, וכמו שאתה אומר, באמת, אין ספק שזה דור שחושב מהר, ורוצה להצליח מהר, וחסר סבלנות, והרבה מהם רוצים לדלג על השלב הזה של להיות שכירים, ורוצים ישר להתחיל מיזמות ולהגיע ליזמות. ומהחוויה שלך, ילדים היום מבינים גם בכסף, הדור הצעיר רוצה לעשות כסף, והרבה כסף ומהר. השאלה היא הוא מקבל היום חינוך פיננסי ויודע באמת איך לא לשרוף את הכסף. תראה, אז אנחנו ארגנו לתלמידים, גם בכיתות ט' וגם בכיתות י' בתיכון שלנו, השתלמויות בנושא חינוך פיננסי. אני עדיין לא חושב שגילו בכלל את התמהיל הנכון, כי מלמדים אותם דברים בסיסיים שאני חושב שכל אחד צריך לדעת, כמו משכנתה, מהי משכנתה, הלוואה, עובר ושב. גם אנחנו מנסים למצוא את התמהיל הנכון לקראת שנה הבאה, כדי לראות איך להכניס את זה כחלק מהמערכת הרגילה, השוטפת, עם איזשהו קישור לנושא של יזמות ונדל"ן. אבל זה עניין של תהליך. אני חושב שזה אתגר, בטח לדור הזה, איך לא לשרוף כסף, כי בסוף, כשמקום הוא פרטי, אז רוב האנשים שבאים אליו, הם מגיעים ממשפחות ומסביבה, שהם יותר מבוססים כלכלית. וגם כאן זה מתחבר לזה, שהם רואים בסוף את ההורים שלהם, והם רואים את קצה הקרחון. הם מהמם. לא רואים את כל מה שהם עברו קודם, את כל התהליכים, את כל הטעויות בדרך, את כל הכישלונות בדרך. ואני חושב שהרבה פעמים ההסתכלות של הילדים, אפילו על דמויות בחברה, כן. שהן דמויות מעוררות השראה, הם מסתכלים עליהם היום, הם מסתכלים על הקצה החיצוני של הקרחון, הם לא רואים את כל מה שיש עמוק למטה. ואני חושב שזה עוד יותר משרת עוד יותר מתאים את הנושא של הכל כאן ומהר, כי הנה, אם הם מצליחים, אז למה אני לא יכול? ואם אני לא מצליח מיד, אז אולי לא נולדתי להצלחה. אז אין לי את הכישרונות לזה. מהמם. זה דור של אפס או 100. כן. כשאני הייתי צעיר, תמיד אמרו על אנשים בצבא שהם רוצים להיות או סיירת או ניירת. אז הילדים היום אומרים לעצמם, או שאני יכול להיות עם האקזיט, או שאני לא יכול להיות בכלל. וזו בעיה מאוד מאוד גדולה, ופה גם מערכת החינוך נכנסת כדי ללמד אותם מהי הצלחה, מהו תהליך, מהמם. איך יוצרים סבלנות בתוך כל התהליך הזה. אז תגיד, רועי, איך בכל זאת גורמים לילדים להשקיע ולהתמיד? כי בסוף בעולם העסקי אתה חייב אורך רוח. אין, זה לא מהר וזה לא בזבנג וגמרנו, צריך אורך רוח. ואיך גורמים לילדים שלנו להתפתח לכיוונים של יזמות ונדל"ן? תראה, אני חושב שקודם כל יש כאן גם עניין של בית, כי אנחנו בסוף לא עם הילדים 24/7, אנחנו נותנים אמנם במסגרת הבית ספר שלנו מעטפת מאוד מאוד משמעותית, אבל אנחנו לא איתם 24/7. וגם בבית ספר אנחנו צריכים לראות איך מגרים את הילדים ומסבירים להם את הנושא הזה של אורך רוח וסבלנות דרך שיטות לימוד מיוחדות, ובאמת עם השראה.
בסוף אני חושב שכל מקצוע יכול לכוון לזה. כשלומדים בהיסטוריה, אז מלמדים, או באזרחות, מלמדים על שיטות חברתיות כלכליות, סוציאליזם לעומת קפיטליזם. כן. צריך תמיד ליצור שיח, מהמם, וליצור רלוונטיזציה של הדברים, איפה זה פוגש את הילדים בחיי היום-יום. מהמם. כי אם זה לא יתחבר לחיי היום-יום שלהם, זה דור שיאבד מיד קשב וריכוז. כן. ולזה צריך שגם יהיו מורים משמעותיים בתהליך, כי אחרת כל התיאוריה הזאת לא תיקלט. מהמם. זה בכלל דור שחייב שמי שעומד מולו יהיה אדם מעורר השראה שהוא יוכל ללמוד ממנו, כי אחרת הם מאבדים את זה במהלך התהליך. זה בכלל דור שמוצף בגירויים וטכנולוגיות, הם ממש נולדו לתוך זה. אין ספק שהאתגר הכי גדול הוא להשאיר אותם בעניין. אז באמת, ממש. ככה לסיום, רועי, המאזינים שלנו הם באמת המעסיקים לעתיד של הדור הבא. איזה טיפ יש לך לבעלי חברות ולאנשי נדל"ן? איך להתנהג עם הדור הזה, עם הדור המאוד מיוחד הזה, שתכף הם כולם מגיעים לשוק העבודה, וזה לא בעוד הרבה שנים הרי, זה אוטוטו. תראה, אני חושב שזאת שאלה מעולה, יעל, ואני חושב שהטיפ הכי טוב שיש לי להגיד למעסיקים, ואני אומר את זה כבר 20 שנה, זה שהדור של היום, בניגוד לפעם, כבר לא מעריך לא את ההורה, או לא את המורה, או לא את המנהל בעבודה, על סמך הטייטל שלו, אלא רק על סמך המהות, וזה שוני משמעותי ממה שהיה קיים בעבר. בעבר מי שהגדיר את האדם, זה הפורמליסטיקה, זה הטייטל. אי אפשר להגיד להם היום, המורה אמר אז תעשה, או ההורה הורה אז תעשה, או המנהל בעבודה הנחה, אז תהיה בדום מתוח. זה לא עובד. הטיפ ממני למי שיקבל אותם לשוק העבודה בעוד כמה שנים, שהם צריכים להבין שהנוער הזה לא מחפשים שאנחנו נהיה מורים על הדרך עבורם, אלא רק מורי דרך. זה נוער שכשתקבלו אותו לשוק העבודה, תצטרכו להסתכל עליו בגובה העיניים, מהמם. לרתום אותו, לגייס אותו, בו בעת להציב לו גבולות, כי הם חייבים גבולות, ולרוץ איתם יחד קדימה. יש להם מוטיבציה. הם פשוט צריכים מישהו שינהיג אותם, ויוביל אותם בדרך, וייצור להם את הבעירה הפנימית. ואז אתם תקבלו אותם במלוא הכוחות. זה כל כך נכון, רועי, להיות מורה דרך, זה באמת טיפ נהדר. אז תודה רבה לך, רועי, על הדברים האלה, ושיהיה בהצלחה לך ולכל התלמידים בבגרויות. אני יודע שהיום יש בגרות במתמטיקה, אז שיהיה בהצלחה לכולם, ורק בשורות טובות. תודה, רועי. תודה, בכיף, להתראות. ביי ביי.